שלום לכולם, אנחנו במסעדת הקשתות המפורסמת, אבל אנחנו ממשיכים עם מנדי. אנחנו ממשיכים פה עם מנדי לגבי מבט אל העבר. איך אומרים מבט אל העבר באנגלית? Journey to the past. Look towards the past. Virtual reality. VR, the VR. VR, and it's 10 minutes. You're going to see it. It's amazing. Okay. Wow, I'm so excited. Temple Mount inside. It's amazing. It's awesome. Okay, אנחנו שוב ברחבת הכותל. ראית אותי ולא אמרת כלום, איפה היא? ראיתי אותך, תקשיבי, הייתי, עמדתי שמה, איפה שזה עם הווסט הצהוב, ואת רצת ככה, כמו לא יודע מה, ואני... כי הבחנת לי שלא נשאר לנו הרבה זמן ביחד. אני אשרוק לך, ייתנו לי מכות אם אני אשרוק לך. אז אמרתי, אני אעבור אותם שיהיה לנו. ואז כשקניתי, אני לא קטום פה, אני מרוח מגיע. אני אעבור את הסחוב לי. Wow. You ready? Wow. Are you kidding me? It's awesome.